אוקיי, חבריי, אז הסרטון הזה, אני ממקד אותו על שאלה שאני חיפשתי הרבה זמן, את התשובה עליה, לגבי הג'ימני. וזה... איזה ג'ימני לקנות? גיר רגיל, כמו שלי יש, או אוטומט? ידעתי שאני רוצה את הדגם החדש, המרובע. ללא ספק. הדגם משופר, 1500 סמ"ק לעומת הדגמים הקודמים. הוא מזכיר את הסמוראי, מי שזוכר, של שנות ה-90. ובאופן כללי, הרכב מעולה. לתוך העיר, פשוט נוח, קל להחנות מפה. אני מאוד מרוצה, יש לי אותו מעל לחצי שנה. ופשוט... אני נהנה מכל רגע הנהיגה איתו. אני מקבל מחמאות בלי סוף בכביש, וזה פשוט כיף. ועזבו, זה נוח. לישראל, עם כל הבורות, הכבישים, הבמפרים שקיימים, פשוט מאוד נוח. בואו נחזור לשאלה שאני... ננסה לענות לכם עליה. אוקיי, אתם כבר יודעים שאתם רוצים את הרכב, אבל בסוכנות נותנים לכם נסיעת מבחן רק על אוטומט. מה עדיף? אז אני כבר אוכל להגיד לכם שלי באופן אישי, לפני מספר שנים היה לי את הדייאצו שרייד. מאיזושהי סיבה אני מאוד אהבתי את הדייאצו שרייד. הייתה שנת 2000, וגם גיר ידני. בתקופה שהייתי סטודנט. והגיר לא שונה. גיר של שנת 2000 בדייאצו שרייד לא מרגיש לי שונה כל כך ברכב של 2020. מה שיפה בזה שהם לא עשו כמעט שום שינוי. הרכב פשוט מאוד. ונותן לכם קפסולה של מסע בזמן. הגיר נוקשה, לפעמים מי שיקח גיר רגיל ויתחיל את הנהיגה איתו ברכב חדש ירגיש קצת קושי להכניס את ההילוכים בהתחלה, במיוחד הרוורס, שזה ממש מזכיר רכבים ישנים, למי שביניכם שהחזיק רכבים ישנים. במבט לאחור, א', אני מאוד אהבתי את הצבע ורציתי ספציפית את הצבע הזה, ומאיזושהי סיבה רציתי את זה גם בגיר רגיל, סוג של... תשמעו, זה צעצוע, הרכב הזה צעצוע, וכאילו לא בקטע רע, אלא במובן מאוד טוב. אני מאוד נהנה איתו. מחזיר אותי לילדות, זה ממש רכב כיפי לנהיגה. הראות פה מצוינת. לקחתי אותו